נפשי אגמה עליי עוד יותר. היא בוודאי שלא תרצה. מי יודע, שמא לא מצאתי חן בעיניה. באותה שעה תליתי בעצמי כל מיני חסרונות שדמיוני המציא לו ביד רחבה, כמו למשל, משעמם אני. בפגישה האחרונה לא דיברתי עמה כמעט ולא כלום. מלבד זאת, אמרתי, היא הרי מבינה עברית בקושי, ואני בעקשנותי רוצה לדבר אך ורק עברית. אנחנו מבינים אחד את השני אך בקושי, או כמעט ולא כלום, ואיך אפשר? מי יודע, היא לא תרצה, היא לא תסכים. ונפשי אגמה עליי. מי יודע, אמרתי בנפשי, מי יודע? אולי זאת היא לי הפעם הראשונה לימי חיי שאני מרגיש יסורי אהבה טהורים, אהבה שאינה תלויה בדבר, עילאית לעילה ולעילה. כשמה כן תהילתה, עליזי, חיים שבחיים, תום ותואר, פשטות, אצילות, פיקחות וחמימות התמזגו רז יחד. סמל המידות הטובות, ידיה שמחות לקראת העבודה, דומה שאין אף נדנות של עצלות, ולעולם איני מתעייפת. איני יודעת מנוחה, ואף על פי כן איני מתוחה מרוב עבודה, אדרבה. תמיד היא שלווה ושמחה שמחת העבודה, כדאמר אינשי חתיכת חיים. ואמרתם כל לחי, היום יהיה האות הזה. היום הזה נכנס אני לחופה בעזרת השם יתברך ויתעלה. ואני תפילה אליו יתברך שינחני בדרך הנכונה ויצליחני בדרכי זאת, ושיעלה זיווגנו לרצון לפניו יתברך, ושתהיה שכינתו בתוכנו, ושישכנו האהבה והשלום באוהלינו משכננו, משכן יהודה ועליזה. יפה, תודה רבה. טוב.